חוקרי סייבר מחברת צ'ק פוינט זיהו פרצת אבטחה חמורה באתר אלי אקספרס, מאתרי השופינג החביבים ביותר על הציבור הישראלי. כל האירוע הזה מתרחש בדיוק בשיא עונת הקניות. שלום לכתבנו, בן זיגדון. ערב טוב. ספר לנו מה היה שם בדיוק. כן, אנחנו נמצאים בשיא עונת הקניות ברשת. אנחנו כמה ימים לפני הבלק פריידר וכמה שבועות לפני חג המולד והמבצעים שעברו בעקבותיו, ודווקא בימים האלה חברת צ'ק פוינט מאתרת פריצת אבטחה באתר אלי אקספרס, פריצה שנחשבת יחסית חמורה. הפריצה הזאת אפשרה להאקרים להשתמש בפלטפורמה של האתר ובאמצעותה בעצם לגשת לחשבונות של גולשים. זה קורה באופן מאוד פשוט, הם מייצרים מעין באנר שמציג אפשרות לרכוש קופון. אנחנו מכירים את הקופונים שבהם ניתן לרכוש בזול יותר, דרך אותם אתרים שגם ככה מציגים את הדברים בזול. mm-hmm. וברגע שאתה נכנס לאותו באנר שהוא מזויף בעצם, שאותו האקר ייצר, הם בעצם, אתה מזין את הנתונים של החשבון שלך ומביא אותם לאותו האקר, ובדבר הזה אפשר למצוא המון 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 מקומות ליפול. אנחנו בישראל, רק לא מזמן היה סקר של דואר ישראל, בכל שתי שניות בממוצע ישראלי רוכש באתר, ועל פי ה-OECD, מדינת ישראל היא מעצמת קניות ברשת, ורק ב-2016 רכשו בלמעלה מ-14 מיליארד שקלים. אז באמת כמה טיפים שאפשר ככה להיזהר. דבר ראשון, להיזהר מאותם קופונים. ברגע שאנחנו רואים קופונים באתר, לבדוק את המהימנות שלהם, לראות לאיזה אתר הם מנסים להביא אותנו. כן. מנעול ירוק שנמצא ליד כל אתר וקנייה. ודבר נוסף, זה באמת להשתמש בכרטיס אחד לקנייה או בכרטיס נטען, ואז אי אפשר לגשת לחשבון שלך. כאמור, אנחנו מעצמת קניות, אנחנו נמצאים בתקופה שההאקרים יכולים לנצל אותה לטובתם, וכדאי לשים לב הדברים האלה ולהיות ערניים. כן, חשוב מאוד. בן זיגדון, תודה רבה לך. לילה טוב.